בוקר טוב. אני אחרי איזה ריצה של 7 קילומטר והליכה גם של איזה 7. זה משהו שאני עושה עכשיו, שאני הולכת את אותו מרחק שאני רצה, בתקווה לשפר את היכולות שלי. אבל חשבתי באמת איזה שריר הוא הכי חשוב כדי להצליח במשימות שאנחנו קובעים לעצמנו, שאנחנו רוצים לממש. והגעתי למסקנה שהשריר הכי חשוב זה השריר של כוח הרצון. שלקום בבוקר, לא משנה כמה רוצים להישאר במיטה, ולעשות איזשהו מהלך שעושה לנו טוב. ולא חייב להיות משהו מטורף, אבל אני באמת ובחום ממליצה לכם להניע את הגוף באיזושהי צורה שעושה לכם טוב, כי זה מחזיק את המכונה הזאת שאנחנו חיים בה בצורה הרבה יותר יעילה, וגם מייצר קצת אנדורפינים וכאלה סמים של הגוף שעושים לנו להרגיש טוב. אז תעמדו על השריר של כוח הרצון, שייך